שלום, אני דוקטור דורינה קלש, מומחית ברפואת עיניים ועוסקת ברפואה אסתטית. ברוכים הבאים לקליניקה שלי. היום אני אסביר על מכשיר האגנס שעובד על טכנולוגיה של גלי רדיו. באמצעות הטכנולוגיה המתקדמת והחדשנית הזו, אנו יכולים לטפל באקנה, בסקיות מתחת לעיניים, בסנטר כפול ובמתיחה ומיצוג של קו הלסת והצוואר. נעבור לחדר טיפולים להדגמה. היום אני אדגים לכם טיפול להצרת הפנים עם מכשיר של גלי רדיו. אזור הטיפול יהיה באזור של קו הלסת, הסנטר והאזור מתחת לסנטר. אני ארדים את המקום ולאחר מכן נתחיל בטיפול. למעשה אנחנו באמצעות החדרה של מחט קטנה עושים את השומן מנקודה לנקודה באזור שסימנתי. טיפול נוסף שאפשר לעשות עם מכשיר האגנס שעובד על גלי הרדיו הוא טיפול בסקיות מתחת לעיניים, שיפור המראה של האור העודף ושיפור הקמטים. גם לטיפול הזה יש צורך בהרדמה מקומית.